מה קורה חברים? כאן אורי ואנחנו בסרטון חדש של פיפא מובייל בטלפון. אני חושב שאני עשיתי איתכם את המשחק הזה, אני לא כל כך זוכר, אבל רגע אני אחזור אליכם. אוקיי חברים, חזרתי אליכם. כן, זה היה פשוט תקלה קטנה. אז אני עברתי שנייה, זה בטח חזק מדי. אני עברתי מברצלונה, אני ריאל מדריד לברצלונה. החלפתי את הקבוצה שלי. כן, זה היה לי קבוצה הרבה יותר טובה, אבל בגלל שהחלפתי קבוצה. בוא נראה הודעות, לא כלום. טוב, אז אולי נתחיל משחק. יאללה, נחכה קצת. אוקיי. מקווה שיהיה קל, למה זה משחק עם אנשים אמיתיים. זה הקבוצה שלי, זה נראה טוב. זה שלו, אוקיי, זה סבבה. אפשר להגיד שהיא סבבה. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי. זה דפוק, הוא רץ לשם. רוז. אוקיי. אפה. אוקיי, בוא נרוץ. ניתן לו פס. ראיתם איזה רמה עשיתי? אוקיי. ופעם, איזה בעיטה. בואו נראה את הבעיטה שוב פעם. יאללה. אוי, זה נפל לי בטעות. הופה. עוד מעט מחצית. אוקיי. אוקיי, וזה גול. אין סיכוי שזה לא גול. מה? למה הוא עושה את הרמה הזאת? אני לא מבין. טוב, יאללה. בוא נחכה. יש תקלות קצת. אוקיי. כמה זה? 1-0, כן? שיט, איזה מזל. נרוץ עם הכדור. שיט, נו. מה זה עבירה? מה זה כל העבירות האלה?
למה זה לחץ לי ככה? טוב, הכדור שלנו. מה זה? אני לא עשיתי כלום. מה? אוקיי. למה זה מסר לו? מה יש לו? אוקיי. אני אנסה לעשות את הרגיל הזה כמה פעמים. טוב, בינתיים אנחנו נצחים, כאילו בקל. אולי יהיה עוד גול. ואולי זה יהיה עוד גול. וזה גול! לא מאמין. איזה גול, גול. הנה הוא רץ, הוא בועט וזה חיבור. יאללה. 5 דקות אחרונות, אין סיכוי שמצליחים להפגיע. נראה לי אני מצליח להפגיע, לא? מה זה היה? טוב, ניצחון, כאילו, אני לא עושה כלום. טוב, נזרוק... זרוק... זהו, נגמר. ניצחון, 2-0 לברצלונה. האמת זה היה טוב שעברתי קבוצה. אבל לא כל יום עוברים קבוצה. אבל הייתי צריך לעבור קבוצה. ריאל מדריד הייתה קבוצה גרועה. הפסדתי מלא. עכשיו הסתכלו אותי איך אני מנצח כל אחד. שנייה, בוא נראה את החבילה, בוא נראה. אופה, שמתי משימה כאן. אם מישהו רוצה להוריד את זה, קוראים לזה פיפה מובייל. F-E-F-E. קיצר, פיפה מובייל. בוא נראה מה רציתי בזה. לא צריך. אוקיי. אני צריך עוד 600 כדי לקבל אותו, ובוא נראה כמה הוא שווה. אני לא יכול לראות, אבל בסדר. אני יכול גם לקבל שחקן של 70 או 60 אלף נקודות. קיצר. אחד מאלה. בואו ניכנס לפה. אוקיי, יש לי 600 מטוסים, נראה לי. הופה, נקווה משהו טוב. יאללה, תתפללו לאלוהים. הופה, אוקיי, מה? לא משנה, סתם. יש לי אותו כבר. הנה הוא. בסדר, עוד כסף. אבל בפשט יש לי אותו. טוב, יופי, זה טוב. אוקיי, הבנתי. אוי, טוב. למה זה לא הרים לו? עשיתי הרמה. יאללה, רמה.
הרמה למי הוא עושה? אוקיי, הרמה. לא, מה הוא עושה? כן, אני חייב לרוץ. פעם. זה טוב, הצרה טובה עשיתי. אוקיי. כן, אני רץ. וזה ביתה וזה גול, זה גול. לא מאמין. בואו נראה את זה. רגע, למה זה ממשיך? אז זהו, סיג. לא מאמין, איזה גול. גול של 90 דקות בדיוק. אוקיי. אני בעונה הקודמת. אני סיימתי את זה. את פינלנד, את זה, את גרמניה, ואת פולנד, את בלגיה, ואותה נכשלתי, כי היה שם את בנזמה. קיצר, קבוצות מטורפות היו שם. רגע, למה יצאתי? טוב, בואו נקנה את זה. אני אנסה להגיע לשחקן שם. תסתכלו כמה צריך עוד 1,000, 2,000, 3,000, 8,000, 21,000, 43,500, כאילו, זה מטורף. זה מטורף שאני צריך רק לכל, לחמישתם, שישתם, 43,000, כאילו. לא יודע כמה לזה. כאילו זה מלא. בוא נראה כמה. אומייגאד, 100. כאלה, וואו. זה מטורף, זה, אבל אני צריך איזה 100,000 מטוסים. יותר, סליחה. איזה 500,000 מטוסים, כאילו שזה מטורף. יש למישהו את זה. אבל כן, בכל זאת. בוא נראה. זה כבר, בוא נראה את זה. בוא נראה מה אני יכול לקבל. 4, 6, 8, 10. רק מה אני יכול לעשות? 14. טוב חברים, בואו נשחק בזה אני חושב. אם אני מנצח בזה, שימו לייק. קשה לנצח פה. שנייה חברים. חברים, הייתה איזו תקלה קטנה, אני מצטער. אז אני לא יכול לשחק בזה. וזה... אני אבחר משחק. אוקיי חברים, עשיתי על זה פרקים. חזרנו.
ראיתי איזה פרקים, מישהו זוכר או לא. אני לא זוכר אבל איזה מפה עשיתי, אז שנייה. בוא נלך פשוט למפה האחרונה שיש. לא, זה עם לול, אני חושב. לא, לא חושב. כבר את זה סיימנו. עם פבלו. גם את זה סיימנו. את זה... לא, את זה לא נעשה. אז טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. בוא נראה פה משהו לפעמים, לא כלום חדש. אז בחוץ מזה, עוד שם ישראל. ירדן ניסתה לקחת את ישראל, לקחה את ירושלים, היא הצליחה, ואז תקפנו מלחמות וזה, ואז אנחנו היינו תחת שליטת ירדן. כל מה שהירדן הייתה אומרת שנעשה היינו עושים, אבל תדאגו, חכו לזה. נמצאים פה מדינה קטנה, הזאת הרמוניה, לא יודע איך קוראים לזה, רצתה שטח, אז היא ביקשה מצרפת לעזור במלחמה נגד ספרד. היא אישרה את זה, ואז היא נתנה לחיילים ופתאום היא לקחה את השטח הזה, גם צרפת. ספרד אמרה, מה זה, למה אתם תוקפים אותי? ואז פשוט המשיכו, הם לא אמרו כלום. ואז בסוף כל אחד לקח שטח. ואז המדינה הזאת, נקרא לה ארמניה. נקרא לה ארמניה, אמרה לפורטוגל אם היא רוצה שנתקוף אם היא רוצה לעזור לתקוף את צרפת, והיא אישרה. פורטוגל החלה לתקוף, כי פורטוגל ידעה שבסוף ארמניה תתקוף אותה אם לא. ואז צרפת התעצבנה, אבל היא לא צריכה לעשות כלום, ואז ארמניה הפכה לסוג של ספרד חדשה. כן, ושנייה. אתה יודע, ספרד נשארה עדיין. היא עדיין נשארה. ובינתיים צרפת רצתה לנקום, אז היא שאלה את סוויזלנד, היא רוצה להתחבר, היא אישרה את זה. ואז צרפת שברה את השלום עם בלגיה, והחלה לתקוף אותה, וכבשה אותה בקלות, וגם את הולנד. בוא נעבור למקום אחר. USA רצתה את קנדה, אז היא ביקשה ממנה להתחבר, היא לא הסכימה, אז זה היה מאוד קל לכבוש את קנדה בשביל USA. ואז בסוף נפשר והם התחברו, וארצות הברית הייתה המדינה הכי גדולה בכל העולם, לא בכל ההיסטוריה, אבל כן בכל העולם. סליחה, אני פשוט עייף. גרמניה רצתה לקחת את דנמרק, אז זה היה מאוד קל. אחרי זה לקחה את צ'כיה, כן, ואז פשוט ויתרו, גם הם ויתרו. גרמניה אחרי זה רצתה לקחת את פולנד, אז היא יכולה לתקוף אותה, והפכה אותם ממש קטנים, ואז פתאום גם אחד, פולנד החלה לפעול בפעולת
התחילה לקחת את גרמניה במהירות מטורפת. גרמניה ביקשה הסכם, והיא הסכימה ולקחה את גרמניה. ובינתיים המדינה הכי גדולה בכל אירופה זה פולין. איטליה רצתה רוטשילד, אז היא ביקשה מסוויצרלנד להתחבר, משוויץ להתחבר. היא לא הסכימה, אז היא תקפה אותה היא אמרה לה אם היא רוצה להתחבר. כן, הם התחברו. ואז הם התחילו לתקוף את קרואטיה ולהתקדם לאפריקה ולאסיה. היא רצתה להיות גם באפריקה, גם באירופה, גם באסיה, וזהו. פשוט רצתה לשלוט. היה לה מאוד קל לכבוש את אלבניה, את מקדוניה הצפונית. הונגריה היה קצת קשה, אבל בסוף כן. איטליה אמרה לטורקיה אם היא רוצה לתקוף את יוון. הסכימו, תקפה אחד, כל היוונים הלכו לטורקיה, כבשה את טורקיה, את יוון. ואז בגלל שכל החיילים, כל הפצצות הלכו על טורקיה כתחילה, הם היו מאוד חלשים, אז איטליה החלה לקחת עוד ועוד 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 מקומות. ואז היא הגיעה לסוריה, לא לסוריה, למעלות תימן, עיראק. נראה לי כן. אני טוב במדינות אבל בקצה. היא חפשה גם את עיראק. היא אמרה לישראל אני רוצה שהיא תעזור לה לכבוש את כל ירדן, שהיא לא תיקח איטליה, וכן, והביאה לה חיילים וירדן חופשה, וגם סוריה. ישראל לקחה אותה, ואז איטליה לקחה את כל טורקיה. איטליה הייתה ממש מעצמה די גדולה, כמעט כמו ברזיל, היא כמעט תקפה אותה. אבל כמעט זה לא עקפה אותה, אבל כן משנה. איראן ואיטליה התחברו. אחרי זה היא ביקשה מישראל לתקוף את ערב הסעודית, ותוך שנייה היא לקחה את כולם, חשבה שהיא תיקח קצת, ואז ישראל הייתה מעצמה מאוד גדולה והיא יכולה לקחת מלא שטחים כדי לחסל לגמרי את איטליה. אז היא שלטה בשליש מאפריקה, כמעט בכל אסיה, ואז היא החלה בזמן הכיבוש של איטליה. לקחת קצת שטח מאיטליה, כן. ואז איטליה הוציאה משהו שאסור להשתמש. אז כן חברים, זה הסרטון להיום. אם אתם רוצים לדעת מה קרה, אז שימו לייק, תמצאו רגע 5 לייקים ותרשמו לערוץ. תודה בסרטון הבא, ביי.